אחת משנאות חיי היא לתת לרגשות שלי לשנות מסלול בשבילי. פתאום לא לעשות מה שאמרתי שאני אעשה. פתאום לעשות דברים שאני לא רוצה לעשות. כמו לגלול 17 שעות באתר הזה, באתר הזה, באתר הזה. לראות עוד סרטונים על מה שקורה במלחמה כרגע. ולאבד את השפיות ברוב כמה שאני בודק את האתרים והחדשות. אם אתה עושה את זה, אם את עושה את זה בימים האחרונים. הווידאו הבא נועד לתת אמפתיה פרקטית, רציונלית, עבור איך להתנהג בימים הקרובים, או בשבועות הקרובים, או בחודשים הקרובים, כשאנחנו מתמודדים כרגע עם מלחמה. שקלתי, אני עדיין שוקל, איך לגשת עם הווידאו הזה, כי הנושא מורכב, יש פה כאב, יש פה פחד, לא משחק, יש פה מלחמה, טנקים, כדורים, פיצוצים, טילים, מחבלים, ועדיין, עוד הכל, אלו טריגרים חיצוניים שנועדו לקריסה מנטלית של כל היהודים בארץ ובעולם. כל מה שיש לנו זה הרגשות שלנו ואיך הם משפיעים על ההתנהגות שלנו. בן אדם שלא מסוגל להיות חסין למה שקורה, להיות רציונלי למה שקורה, יאבד תשפיות, יאבד אנשים, יעשה שטויות, יעשה טעויות. אנחנו לא בתקופה כרגע שאפשר לעשות טעויות. אנחנו בתקופה כרגע שדורשת החלטה, דורשת. לא משנה כמה כואב או מפחיד או מלחיץ או חסר ודאות או מבלבל, לא משנה מה, יש פה החלטה כרגע. אם זו החלטה של היהודים בעולם, בין אם זו החלטה של ישראלים, בין אם זו החלטה שלך עם עצמך, שלך עם עצמך, שהם לא ייכנסו לנו מעבר לחומה של הרגשות שלנו. אין יום בעולם הזה שיש ודאות בחוץ, שיש ביטחון בחוץ. אנחנו חיים מהרגע שאנחנו נולדים ועד הרגע שאנחנו מתים, בעולם של סיכון, בעולם של חוסר ודאות. הכל יכול לקרות. פיתורים, מוות של מישהו, פרויקט שאתה עובד עליו נכשל, כישלון בלימודים, כישלון בטסט, מינוס בחשבון. ואז הבן אדם נבחן. הוא נבחן, כל החיים שלו הוא נבחן. מי הוא יהיה בשעת מלחמה, מי הוא יהיה בזמן צרה, מי הוא יהיה תחת מתקפה. אז בהתחלה הביריון נותן כפה, הוא מפתיע, חודר את הגבולות. והכפה כואבת, אז זה נמצא על הרצפה, הוא בוכה, הוא מדמם, כולו בשוק, כולו באלם. באלם טוטלי. והחברים של הביריון צוחקים. הביריון חושב שהוא ניצח, כי ילד למטה, הוא רואה, הילד למטה. אבל הילד לא נבחן לפי ההפסד שלו או לפי הניצחון שלו. הילד לא נבחן לפי מה שקורה כרגע. הילד נבחן על ידי מי הוא. והילד עבר כמה מבחני פתע בחיים שלו. הילד עבר כמה דברים לא נעימים בחיים שלו. הילד לא ילד באמת. 6 מיליון הרגו לנו ואנחנו עדיין כאן. הם ינסו והם תמיד ינסו. אנחנו לא ילדים. אז הכאפה שקיבלנו היא כלום. היא כואבת, כן? אוקיי, כואבת. קשה, מפחיד, מלחיץ. רוצים לבכות, לצעוק, חוסר צדק, חוסר אונים. אבל זה רגעי, וזה חייב להיות רגעי. אדם חייב לשנוא, לתת לרגשות שלו
ולמצב הנתון כרגע, להחליט מי הוא יהיה, מה יכול להיות, מה הוא יכול לעשות, מה הוא יכול להיות, מה הולך לקרות. כל זה לא קיים. מה שקיים כרגע זה מה נמצא כרגע מולי. מה קיים כרגע מולי? מה ידוע לי? מה קיים כרגע מולי? לא יודע מה יהיה. לא מעניין כרגע מה יהיה, כי זה לא בעניין שלי, זה לא בידיים שלי, מייק. כל מה שכרגע בידיים שלי, זה מה כרגע אני עושה. אני נותן לרגשות, לעצב שלי, לכאב שלי, לפחד שלי, להשתלט עליי, להפוך אותי לסמרטוט, להשאיר אותי ברצפה, את מה שהאווירון צוחק, לקחת לי את הנשמה, אני נותן לו את זה, זה ההפסד. ההפסד הוא לתת את זה. ההפסד הוא לא הכאב, הוא לא הקפה, הוא לא הדם, הוא לא השבירת צלעות שלי, לא. ההפסד הוא לתת למה שקרה לי, להחליט עכשיו מה יהיה. זה ההפסד, וזה אסור לנו לתת. לא עכשיו, לא מחר ולא בחיים. והפסדנו. 6 מיליון הפסדנו, מי יודע בעוד כמה פיגועים הפסדנו. הפסדים תמיד יהיו, זה החיים. אבל אנחנו לא ווינרים בגלל ההפסדים או הניסחונות. ב-DNA שלנו. זה ילד קם, תופס את הביליון, הופך אותו על הראש, דופק לו את הראש תוך הרצפה. אז הביליון יודע לא להתעסק איתו, לא לעשות את זה שוב, כל החברים שלו רואים את זה. יכולים לצחוק, יכולים להרגיש טוב עם עצמם, אבל הבומבה שלהם מגיעה, והיא תגיע מההחלטה קולקטיבית ואינדיבידואלית של כל אחד עם עצמו וכל אחד עם עצמה, להרים את הראש למעלה, לבכות תוך כדי, להתעצבן תוך כדי, לדאוג תוך כדי. אבל מהצד, כשהם יסתכלו על כולנו ביחד, בין אם זה מאוחדים ומלוכדים, ובין אם זה mother fuckers מתנהלים, כאילו כלום לא קורה, כאילו כלום לא קרה. הם לא ישברו אותנו, אז הם יפחדו. מה שהם רוצים זה לראות אותנו, דואגים, בוכים, חסרי אונים. וזה כל כך מפתה, מפתה להיות קורבן כרגע. מפתה לשבת מול החדשות 17 שעות ביום. לקרוא עוד פעם ועוד פעם, לראות את הסרטונים הנוראים. מפתה! ופה המבחן האמיתי, זה המבחן האמיתי. האם כשאני מצמיע עכשיו, נותן למצב לחרסם לי את הנשמה, להוריד אותי על הברכיים למטה, להרגיש קטן, להרגיש מסכן, להפסיק את העבודות שלי, להפסיק את מה שאני עושה כרגע, לברוח. האם הוא המשפחה שלי, אני חזק, או שאני מתקרבן ביחד, בוכה ביחד, נותן להם להרגיש חלש ביחד, או שאני מחזק אותם. כל אחד מאיתנו הוא הגב לזה שלידינו. כל אחד מאיתנו הוא הגב. אם אתה מחפש מי יהיה הגב שלך, אתה תהיה הגב. אתה תהיה הגב לאחרים. כן, זה דורש מאיתנו לפחות תוך כדי. ותוך כדי הכאב, בשביל החזקים. אנחנו תחת מתקפה עדיין, לא נגמרה. מאז שאני קטן, אני שונא. שונא, ואני מלחמה יומיומית. שהרגשות שלי לא יעיזו. לקבל גישה, או מותרות, או שמחה, להגיד לי מי אני אהיה, מה אני יכול לעשות, מי אני יכול להיות, מה אפשרי בשבילי, כלום. אז אם איבדתי מישהו, איבדתי מישהי, אני אוהב אותם, הם איתי עדיין, כואב לי, ועצוב לי, אני רוצה לשבור את השולחן. אני נותן לזה, נותן לזה להיות איתי, נותן לזה. הם איתי, והם תמיד יהיו איתי. ואני אוהב אותם. אני אדבר איתם כל יום, והם יהיו איתי. אבל גם הם לא ירצו לראות אותי נשבר. גם הם ירצו להגיד לי מלמעלה, תמשיך. תמשיך בחיים שלך, תמשיך בחיים, תמשיכי בחיים שלך. אני כאן מחכה לך. אני כאן מחכה לך. אני כאן מחכה לכם. מוציא רותם, ממשיך, לא נשפר לפני זונות האלו.
או נשבר, לא משנה מה קורה. קורונה או חמאס או מתקפה או לא משנה מה יהיה. הפוקוס הוא לא נשבר, לא קורס. יש דבר אחד שהוא מולי כרגע לעשות אותו. שוטף את הכלים, אז אני שוטף את הכלים. הגיע הזמן איך לישון, הולך לישון עכשיו, כן? עושה את מה שכרגע מולי בצורה הכי טובה שאני יכול לעשות, עם כל הכאב, עם כל הפחד, כל מה שאני מרגיש. בלי פאניקה. לא קורס, לא נשבר. עושה את מה שאני יכול לעשות, עוזר איך שאני יכול לעשות, תומך איך שאני יכול לעשות, עובד איך שאני יכול לעבוד, עושה את מה שאני יכול לעשות. צעד אחר צעד. אנחנו נגיע לסוף של זה, מנצחים. צעד אחר צעד. לא יודע מה יהיה בצעד 319. אני רק בצעד עכשיו הראשון, ואז עוד צעד אחד ראשון, ואז עוד צעד אחד ראשון, ואז עוד צעד אחד ראשון. אנחנו נחרפן אותם. והם יראו שאנחנו לא נשברים. את הרוח אי אפשר לשבור. בעניין אפשר לשבור, את הרוח אי אפשר.